שלום חברים, היום אנחנו ממשיכים את הכפולות של 9 בקלי קלות, והפעם הרמה המתקדמת. אבל לפני שנתחיל, אנחנו נעשה חזרה על שני כללים מאוד מאוד חשובים שיעזרו לנו ברמה הזו. אז מתחילים. אוקיי, אז כלל היסוד לכפולות של 9 זה שתמיד התוצאה, הסכום ספרות שלה, יהיה 9, ואני מתכוון לסכום הסופי. מה הכוונה? בואו נראה בדוגמאות הבאות. 27 למשל, אם אנחנו מסתכלים 2 ועוד 7, הסכום הסופי הוא 9. ככה אנחנו יודעים שמדובר במכפלה של 9. אותו דבר לגבי 63. 6 ועוד 3, התוצאה היא 9. נמשיך למספרים קצת גדולים יותר. 1836, סכום הספרות של 1 ועוד 8 ועוד 3 ועוד 6, יהיה לנו 18. אבל זה לא הוא הסכום הסופי. אם אנחנו נחבר 1 ועוד 8, אנחנו נקבל שוב את הסכום הסופי, שזהו 9. כנ"ל ל-17,199, מספר קצת גדול, אבל אם נחבר את הספרות, את הסכום שלהם, 9 ועוד 9, ועוד 1 ועוד 7 ועוד 1, סך הכל נקבל 27. אבל זה לא הסכום הסופי, כי 2 ועוד 7 ייתן לנו כמובן את ה-9, שמעיד על כך שזו מכפלה של 9. זהו כלל היסוד. נעבור לכלל השני, למעשה לשיטה. אוקיי, אז השיטה עצמה נקראת מספר העשירייה. אם אנחנו מסתכלים על העשירייה הראשונה של המספרים, בין 1 ל-10, זו נקראת העשירייה הראשונה. ובגלל זה, אם אנחנו מכפילים באחד מהמספרים האלה, אנחנו נחסיר 1 כמספר העשירייה. אם אנחנו נסתכל 11 עד 20, בגלל שזה מסתיים ב-20, אנחנו מדברים על העשירייה השנייה. 21 עד 30, זה יהיה לנו כבר העשירייה השלישית, כי היא מסתיימת ב-30. הדרך הקלה להבין זאת, אם אנחנו מסתכלים על סוף העשירייה, במקרה הזה על ה-30, אנחנו תמיד נתעלם מהספרה האחרונה, ה-0, תמיד. אז פה זו העשירייה השלישית. בואו נראה אם הבנתם. 141 עד 150, זה מסתיים ב-150, מתעלמים מהספרה האחרונה, ולכן זוהי העשירייה ה-15. במספר קצת יותר גבוה ומאתגר, אבל אותו העיקרון, 6,781 עד 6,790, איזו עשירייה הזאת? אנחנו מסתכלים כמובן על הסיומת של העשירייה, מורידים את הספרה 0, וקיבלנו שזו העשירייה ה-679. למה זה חשוב? בואו נראה בדוגמאות הבאות. נתחיל בדוגמה קלה יחסית, 57 כפול 9. 57, כמו שלמדנו בשיטת העשירייה, נמצא בעשירייה השישית. למה? כי זה העשירייה של 51 עד 60. 51 עד 60, אנחנו מסתכלים על ה-60, מורידים את ה-0, וזוהי העשירייה השישית. ולכן אנחנו נחסיר מהמספר 57, אנחנו נחסיר ממנו 6, כמספר העשירייה. 57 פחות 6 זה 51, ולפי כלל היסוד אנחנו יודעים שכל תוצאה תהיה, סכום הספרות שלה יהיה 9. אנחנו מסתכלים על התוצאה, היא מתחילה ב-51, ומה ישלים לנו אותה לסכום של 9? 5 ועוד 1 ועוד מה ייתן לנו 9, ועוד 3 כמובן. ולכן התוצאה של 57 כפול 9 זה 513. נעבור לדוגמה
קצת יותר גדולה. 147 כפול 9. תנסו לחשוב באיזו עשירייה מדובר. למי שחשב על 15, אז הוא צדק, ובואו נראה איך זה, למי שלא הבין. 147 נמצא בעשירייה של 141 עד ל-150. כמובן שאנחנו מסתכלים מה סוגר לנו את העשירייה, במקרה הזה 150, ומורידים את האפס בסוף. לכן מדובר בעשירייה ה-15. למה זה מעניין? כי 15 זה מה שאנחנו מחסירים מהמספר המוכפל ב-9. 147 פחות 15 זה 132, ומשאירים מקום להשלמה לסכום של 9. 1 ועוד 3 ועוד 2 זה 6. מה נוסיף בשביל 9 שיהיה הסכום הסופי? 3 כמובן. ולכן התוצאה הסופית של המכפלה 1323. הבנתם? בואו נעשה עוד דוגמה ונראה שאכן אתם מבינים. הפעם בחרתי מכפלה קצת יותר גבוהה, שתבינו עד כמה זה נוח ופשוט לעשות בשיטה הזאת. 2456 כפול 9. מיד אנחנו נחשוב על העשירייה. איזו עשירייה מדובר? 2456 נמצא בעשירייה של 2451 עד 2460. אם אנחנו מסתכלים על סוף העשירייה ומוחקים את האפס, אנחנו נמצאים בעשירייה ה-246. לכן 246 זה מה שאנחנו מחסירים מהמספר המוכפל ב-9. 2456 פחות 246 יוצא לנו, בואו תחשבו, 2210. וזו תחילת התוצאה. כמובן שאנחנו משאירים מקום לספרה נוספת שתשלים לנו את סכום הספרות ל-9. 2 ועוד 2 ועוד 1 ועוד 0 זה 5. ומה ישלים לנו ל-9? 4. ולכן התוצאה של המכפלה היא 22,104. נכון שזה פשוט? אז אם נסכם, מכפלות של 9 הן לא כאלה מסובכות כשמשתמשים בכלל היסוד של סכום הספרות הסופי הוא 9 ובשיטת העשירייה. אז לסרטונים נוספים כדאי שתירשמו כמנוי ואשמח לקבל פניות לתכנים נוספים. שיהיה לכם אחלה יום.